שלום, אני רחלי. איזה כיף שהצטרפתם אליי לעולם היצירה של גרפוס. היום נלמד להכין מדבקות חלון. אלו מדבקות שנכין לגמרי לבד וניתן להדביק אותם כקישוט על חלונות, דלתות זכוכית, מראות, כדורי פלסטיק ואפילו לאתר מסגרות של תמונות. הנה כמה דוגמאות שאני הכנתי. כדי ליצור את המדבקות נשתמש בצבעים מיוחדים שנקראים באנגלית גלאס דקו. לצבעים יש גוון חזק, יפה ושקוף, והם מעורבים עם דבק. לכן, לאחר שהציור שציירנו איתם מתייבש, הם הופכים למדבקות. בכל חבילה יש, בנוסף לצבעים, גם תוחם שחור. זה הצבע היחידי שהוא סמיך ואטום, ותפקידו לשמור שהצבעים לא יזלגו והתערבבו אחד עם השני במהלך העבודה. בתוך הסט יש גם ציורים להעתקה, כאן, וניילון מיוחד לעבודה. אם תרצו להכין מדבקה גדולה יותר, ניתן להשתמש בכל ציור שתרצו, ובשמרדף. אז איך עובדים? בוחרים איור, מניחים אותו מתחת לניילון, ובעזרת התוחם השחור מעתיקים את קווי המתאר. קווי המתאר הם קווי המסגרת של הציור. אני עובדת כשהתוחם הוא מעט באוויר, וככה יוצא הרבה צבע, ויוצא לי קו תיחום עבה, שיכול לשמור שהצבעים אחר כך לא יברחו הצידה. מניחים לייבוש בערך חצי שעה. בזמן הזה אפשר להמשיך ולצייר מדבקות נוספות. לאחר חצי שעה אפשר לצבוע את הדוגמה. עובדים ישירות מהשפופרת בתנועות סיבוביות, והפעם מקפידים שהפייה של השפופרת תיגע בניילון כדי שלא תשפך כמות גדולה של צבע. עובדים עם הצבע על כל השטח. חשוב מאוד לתת לצבע לגעת בתוחם כדי שלא יהיו חורים בצביעה. כאשר הצבעים רטובים הם נראים בהירים ואטומים. אבל אחרי הייבוש הם יהיו חזקים ושקופים. זהו, סיימתי. אני מרימה את זה באוויר ודופקת מעט מלמטה כדי להוציא בועות אוויר. אפשר גם לפוצץ את הבועות עם סיכה, אבל אני אוהבת בשיטה הזו. ועכשיו נניח את זה לייבוש ל-24 שעות. כן, יממה שלמה. אחרי 24 שעות המדבקה שלי מוכנה. תראו כמה הצבעים עזים ושקופים עכשיו. ועכשיו אפשר לקלף את המדבקה מהניילון ולהדביק אותה על החלון. מכיוון שאין לי חלון כאן, הבאתי איתי חלון מהבית. המדבקה לא מזיקה לחלון, ובכל רגע שתרצו, תוכלו להסיר אותה. אפשר להדביק אותה על כל משטח חלק ולא סופג, כמו מראה או זכוכית של תמונה. אפשר גם על לבבות או כדורי פלסטיק, אבל אז אפשר להדביק רק מדבקות קטנות. מכיוון שהצבעים נראים כמו זכוכית צבעונית, אפשר אפילו לאתר איתם ישירות על מסגרת של תמונה, בתנאי שהמסגרת צבועה בגוון בהיר. כמו בדוגמה הזו שהכנתי כאן. תודה שביליתם איתי בעולם היצירה של גרפוס. אשמח לפגוש אתכם בסרטוני היצירה הבאים. להתראות!